וזה בלי סבון וזה בלי... האצבע הנה כואבת לי. תראו, זה עוגת טעימה. תודה, זה הכלים הכי... אבל אתם בטוחים, אין לכם מזער טהור לבן? ממש לא. אוכל. לא אוכל. אז מה כן אוכל? זה אוכל. אני לא רעבה, אכלתי שתי ביסים וזה יותר מדי. התפוצצות. תראו, זה של חנוכה, איזה נרות. לא, אל תעשי את החנוכה. אני חושבת שאני אוכל קצת מהעוגה. אני שמה את החנוכה, זה יפה, לא להרוס. אני לא טובה. כל זה חנוכה, חג יפה כל כך. בוא נשים לנו... תראו איזה חמוד זה. טוב, חמודות. אני מאוד אוהבת, זה יכול להיות... לך מפה. חנוכה, חג יפה כל כך. אני אוהבת... די, למה דורסת אבל? את דורסת את זה אבל, למה דוחפת את העיניים שלך בכל מה? אני אוהבת את חנוכה. גם אני, ואיזה כיף. בנות, תראו מה הבאתי הביתה. טוב, אני הולכת לקניוני שם. אני שמה שם. צ'אטר. תמונות. וואו, אני אוהבת את השמלה הזאת. אנחנו לא מרגישות טוב. אל תרגיש אותה. העיקר שאני אשלם לרופא. זה מסתירות לי את המראה. אמן וישתבח שמו. אמן. אמן וישתבח שמו. אוי נורא. אוקיי, אני קונה אותה. תביאו לי אותה עם יהלומים אמיתיים, אני באה עוד 5 דקות, אני אביא לכם הודעה לה. וואי, אני יכולה לשבת על זה. איך זה רק שם מלוכלך. איך זה? אוקיי, בוא. תשותי, אני יודעת שהייתי עכשיו במספרה. אתה צריך לבוא. טוב, כתבתי. אוקיי. בוא. הכנתי לך סלט עם קופסת שימורים טעימה ובריאה. כמו שאתה אוהב. למה הם כל הזמן... יאללה, תשתה אותה. מת. טוב, יאללה. למה הם כל היום אוכלות אם כבר התעלפו מרוב אוכל? אוקיי, איפה הרופא שאני אשלם לו? זה מה שתמיד עוזר לי. זהב. לא. קישטה. איך בא לי לאכול עכשיו אצבע ואת האצבע? מרוב שאני נתקעת כל היום בדברים, שמו לי מגנים. תראו אותה מחיאות כפיים עם הרגליים. טוב, יאללה, בואו לחדר. תעשי טוב, מחיאות יאללה, כפיים בואו עם לחדר. הרגליים. תעשי מחיאות כפיים עם הרגליים, זה כיף. בואו נלך לחדר. טוב, אני חושבת אנחנו יכולות ללכת? הביתה, יאללה. בואו הביתה. יאללה, אנחנו הולכות ברגל. יאללה, ברגל. טוב, אנחנו הולכות במעלית. לא, הולכים ברגל. במעלית. במעלית. טוב, נו, במעלית. נו, איפה אני? רגע, שנייה, אני הולכת לאסוף את השמלה שלי מהיד. לא, את לא עושה את החלטה. אבל אנחנו הולכות לשמוע חומש. אוקיי, אז תביאו לי את המשלוח.
את פרנואידית. אני חלמתי שאני הייתי שניכם. אני הייתי גם רעבה וגם הייתי פרנואידית. נראה לי חלמה שהיא הייתה אתם. ואני חלמתי שהייתי שניהם. והתפוצצנו מרעב. נכון, היינו רעבים. והיינו ככה בום על הרצפה. שזה הכי מגניב. לצאת. אוקיי, אני אספר על הפרק הבא. אוקיי, בפרק הבא אנחנו נעשה לכם הפתעה. אסור לנו לספר. ביי. אוי, מה זה איך? זה שירה אלדר. לצאת. מאי תורג'מן. לצאת. אילי יצח. לצאת. אופק לוין. לצאת. ביי. שכחתי משהו. אין זמן. ביי.